וזה היה קורס של השמנת של כל הפלמ"ח. זה היה קורס שמנה שלוש פלוגות, כל פלוגה זה 100, זה היה איזה 200, כ-200 חבר'ה. מהמחלקה שלנו אנחנו יצאנו 4 בחורים, ועם תום הקורס מיד מוניתי למפקד מחלקה, מפקד מחלקת דליה. דליה זה היה מחלקה של השומר הצעיר, שהמחלקה הייתה בעייתית משום שחלק סרבו להתגייס לפלמ"ח. בשומר הצעיר היה ויכוח. ויכוח על זה שהפלמ"ח מחנך למיליטריזם, והם סירבו, הם עוד לא החליטו. ואני נפלתי שם על המחלקה, וכבר המצב תן לי לגע, המצב בארץ כבר שלחו אז, נדמה לי, לא, עוד לא. בכל אופן, זה היה, זה אני מדבר כבר על, על תחילת 47. אתה רוצה לנוח? לא, אני לא רוצה לנוח. אני את התקופה של מי כ"ט בנובמבר אני רוצה להשאיר לאיזה פגישה שנייה. כי מכל מה שפנו אליי, שאם אני רוצה להתראיין, אז רציתי רק את התקופה שמעניינת אותי, וזו התקופה של המלחמה על הדרך לירושלים. ועל שני קרבות שנפצעתי בהם, קטמון ופריצה לעיר העתיקה. זה בוודאי שאנחנו נגיע לזה. על זה רציתי באופן נפרד, כי פה יש לי משהו שנוגד את כל הספרים. על קטמון נכתבו 9 ספרים, ויש שם כמה דברים שהם לא מדויקים, וכמה דברים שפוגעים באנשים מסוימים. So...